יש פה מישהו זוג בקהל שזה הדייט הראשון שלו וזה היום? מפחדים, אה? תיזהרו, אם יש פה מישהו שיוצאת עם מישהו וזה דייט ראשון, תיזהרי. כי בתכלס, חמשת הדייטים הראשונים דומים מאוד למשחק פוקר. בפוקר, מי שלא יודע, מבוסס על מילה אחת. בלוף. עכשיו, יש שני סוגים עיקריים של פוקר. דרו פוקר וסטאד. דרו פוקר זה פוקר שמשחק עם ארבעת הקלפים בפנים אליך. רק קלף אחד מופנה לזאת שמשחקת איתך. ככה קל לך יותר גם לבלף לגבי מי אתה באמת. אבל אם יש משהו שמגעיל אותי, זה הבחורות האלה שהולכות עם גברים נשואים. אני בחיים לא הולך עם גבר נשוי. כמה זמן יש לנו? לא הרבה, אשתי חוזרת בשתיים. כשבחורה אומרת לך שבחיים לא תלך עם גבר נשוי, נדע שכל הנשואים בעיר תחנו לו את הצורה. האמת שבדרך לפה ראיתי ילד ממש מתוק. אתה אוהב ילדים? אני מאוד אוהב ילדים. לא, שבתי! טוסו ילדים, טוסו, טוסו! כי הכל בהתחלה זה סיסמאות בדייטים, נכון? סיסמאות! בדרו פוקר, דרך אגב, אם אתה רוצה להעלות את הסכום, וזאת שמשחקת מולך לא רוצה להעלות את הסכום, אתה לא חייב להראות את הקלפים שלך. אתה יכול לשמור על הסוד. רציתי שלא יתקשר בכלל, מי הוא חושב שהוא? הלו? היי, זה אני, מה קורה? נאור, מה העניינים? אחרי כמה דייטים, אתם מגיעים לסטאד פוקר. סטאד, מי שלא יודע, זה פאר ארבעה, ובסטאד, ארבעת הקלפים הם פתוחים. היא רואה אותם, רק קלף אחד מוסתר. ככה אתה צריך לשמור ויותר להיזהר לגבי הבלוף שלך. שלום, חמודה! ברד ציון, מה שלומך? איזה יופי שבת! תגיד, מה אמא שלך אמרה עליי? ממש התלהבה ממך. תגידי, אתה השתגעת? רק זה חסר לי, נכד חצי שחום, חצי ג'ינג'י, כמו חתולי הרחוב האלו, שאפילו צער בעלי חיים לא רוצה לקחת אותם. הבעיה שהמשחק הזה נמשך הרבה יותר מחמישה דייטים. הוא נמשך גם אחרי שעוברים לגור ביחד, הוא נמשך אחרי שמתחתנים, הוא למעשה נמשך כל החיים, כי כמו בהרבה מערכות יחסים, גם הוא מבוסס על בלוף. ומפנים את הפורית היום כל הפינות הן תחנות לכל מי שבדידות ועצב לא משאירים, לא בפנים שום מקום לא נרדמת תל אביב, נרדמת תל אביב שוב באותו נתיב ואין מי שיקשיב והאורות סביב שוטפים את תל אביב גדול. תגידי, שני, מה עם האלפחורס שהבטחת שתביאי עם הקפה? אה, נכון, אני כבר יורדת. וייסמן, דדי, עומרי, אתם רוצים גם? תלוי, יש אלפחורס ויש אלפחורס. רק אם זה משהו מקצועי. מה זאת אומרת? זה הכי מקצועי שיש. הבן דוד שלי חזר עכשיו מארגנטינה, אני שלחתי אותו למקום שמייצרים את האלפחורס הכי שווה בסנטה קרוז. יש כזה הבדל, זה תמיד נראה לי אותו דבר, אני שתי הוגיות שמינות כאלה עם פס ריבת חלב באמצע וקצת קוקוס מסביב. תכף אני אראה לכם מה זה פס של ריבת חלב. מאמי, אני כבר באה. וואו, נאור, איזה אחלה חברה, סוף סוף מישהי נורמלית. כן, גם אחד שנוגעת ככה כל הזמן, איזה כיף זה, אה? חולה על הבחורות האלה שכל הם נוגעות בך, כאילו אף פעם לא מספיק להם ממך. מה אתה משחק אותה כאילו אתה מכיר כאלה? תאמין לי, מצאת חברה בדיוק באנרגיה הנכונה. מתאימה בול לטמפרטורת החדר. לא יודע, אחי, האמת שאני לא יודע. די, נאור, תראה איזה קונצנזוס יש עליה. לא יודע, אני מתחיל לחשוב שאולי קצת... קצת מה? קצת פרחה סמויה. אין מצב שפרחה סמויה, נאור, אני קולטת כאלה מקילומטרים. היא לא פרחה סמויה. עותק שלי, אני עשיתי דוקטורט בפרחות סמויות, ואני אומר לכם שיש מצב שהיא כן. אז אוהב אותך, מה לפרחה סמויה ולאלפחורס? רגע, לא אמרת שהיא עושה קואוצ'ינג לאיזה חברה בשוק ההון? תגידו, מה אתם ילדים? אתם לא יודעים שזה הדבר הראשון שפרחות סמויות עושות, מקיפות את עצמם בכל מיני סמלי וסיסמאות? אתה יודע מה? בואו נעשה את מבחן הסוכר, השמפו והעוגה. מה זה מבחן הסוכר, השמפו והעוגה? אלה שלושת המילים שפרחות סמויות תמיד נופלות בהם. סוכר, שמפו והעוגה אומרות את זה עם מין הדרישת שורו כזאת. מצוין. אני אביא אותי לסוכר. אני לשמפו. אני לעוגה. אחי, לא תיפול בעוגה, זה סמויה שהגיעה לרמה של אלפה חורס. שתיים סוכר, נכון? כן. בבקשה, אלפחורס אורגינל מסנטה קרוז ארגנטינה. מצוין, מה אם בדיוק את חושנית אותה סוכרזית או...? סוכר, תפית סוכר. נאור, אני לא מצליחה להבין, זה סבון לידיים או שזה... לא יודע, זה... שמפו. חייבת לטעום את זה עם הקפה, אפיתי אתמול את ה... עוגה? מה פתאום עוגה? יש אלפחורס. יאללה, שיהיה אלפחורס. אוי, נאור, אתה לא מבין איזה קטע הזוי היה לי אתמול. מה? אתה זוכר שסיפרתי לך שאני עושה קואוצ'ינג לסמנכ"ל ג'ונסון וג'ונסון? מה, החברה הזו משוק ההון? לא, שוק ההון זו חברת מבטחים, גם להם אני עושה קואוצ'ינג, אבל לא חשוב, מה מסתבר? שסמנכ"ל ג'ונסון וג'ונסון, גבי רוזנבוך, היה שכן של ההורים שלי כשאבא שלי ניהל את האתר סקי באספן קולורדו? אספן קולורדו? חשבתי שגרתם בפיניקס. כן, אבא שלי קיבל את הג'וב הזה במשך שנתיים לנהל את האתר באספן. תגיד, שנים במקור לא הבנתי, מאיפה הם בארץ? רמת הגולן, תגיד, כמה פעמים אני צריכה להגיד לך את זה, נאורי?
לא חשוב, מה מסתבר שאבא שלי העביר שיעורי סקי לסמנכ"ל ג'ונסון אנד ג'ונסון, זאת אומרת שהוא מכיר אותי מאז שאני ילדה. קטע הזוי, לא? כן. שני מתוקה שלי! מה שלומך? אמא של נאור, מה שלומך? סוף סוף מצאת בן אדם. תראה, משגע, איזה בושם שמת. לאט לאט, לא את כל הסודות בבת אחת. אוי, אבל את יודעת מה, השגתי לך את המתכון של הגונדי, של יוצאי יהדות איספהאן. זה מתוקה, אתה יודע כמה זמן אני מנסה להשיג את המתכון הזה? איפה מצאת? אשתו של סמנכ"ל הכספים של חברת מבטחים, היא איספהאנית, אז... תראו איזה מתוקה, מכירה אנשים משוק ההון. טוב, אני חייבת לעוף, יש לי קואוצ'ינג על הראש. ג'ונסון וג'ונסון. ממי, אתה זוכר את הסושייה שאמרתי לך ברחוב ירמיהו, שאנחנו חייבים לבדוק אותה? והשארתי אצלך את האופניים שלי, נעשה רכיבת בוקר בפארק. ביי. להתראות. ביי, מתוקה. מתכון הסודי שלי יהודי איספהאן, שלא תפקשש את זה הפעם, הבנת? כזאת אני רוצה שתעשה לי ילד. בואי, מה בואי. אתם יודעים, חשבתי על זה, נראה לי שגם אני נהיה קצת פרחה. סליחה? לפני יומיים חברה שלקחה אותי למועדון מזרחי הזה, הפלקה, יש שם כל שני ורביעי ערב מזרחי יווני עם סטלוס ואורן חן. אה, נכון, אני גם מקבל איזה כל מיני אס-אמסים. אז למה לא באת? אס-אמסים שהם סיבות, רואים מוחקים ממשיכים. עכשיו, אתה לא יודע מה אתה מפסיד, אני מה זה נהניתי, אנשים רוקדים על שולחנות, מלצריות חייכניות כאלה, ארסים עושים לך כבוד בסטייל. זו נחרית הימים, מי כאוהב את מועדונים מזרחיים? זה תהליך של כמה שנים כבר. איזה תהליך? שהאשכנזי נמשכים למזרחיות. לא זוכרים איך פעם כל זמר מזרחי רצה לשחק אותו אשכנזי כדי שישמיעו אותו? היום כל הזמרים האשכנזים עושים לשחק אותם מזרחיים כדי להיכנס לאיזה פלייליסט. תגידי לי, ככה בחוד במועדון הזה? יש שם ערב מזרחי, תבואו, תראו לבד. אלה יכולה לבוא לי טוב איזה ארסית. ארסית? אוהבות לקלל, פסרות. האמת, הרבה זמן לא הייתה לי ארסית. אין כמו ארסיות. לא מחפשות רומנטיקה, לא גבר שמחובר לעצמו, תן להן רק כוח. הייתה לי פעם איזו אורטל בוזגלו אחת, כמה שהייתי חרה הייתה, הייתה יותר מפנקת. אתה תמיד היית חרה. זהו, שידע להעריך את זה. תשמעי אותי, ניקה, אני בטח למועדון המזרחי הזה. אפרופו מועדון מזרחי, תראה מה יושב בצד המזרחי. עזוב אותך, אלה וואנאביות. מה זאת אומרת וואנאביות? הן רוצות להיות מה שהן לא יכולות להיות. הן יושבות פה כל יום ומנסות לתפוס להם איזה שוגר דדי. אבל היה מתאים להיות שוגר דדי. כן, אבל חסר לך רק דבר אחד, דדי. מה? שוגר. סוכר. מה קורה, פרנואיד פרחות? תן לנו אופניים, לא? חדשות? בואו נעשה אופניים יפות. מה אתה עושה? מנסה למצוא שני סווינגר ברמת הגולן. סווינגר? זה אני, השם משפחה שלה. תפסיק עם זה, נאור, זרום איתה גם ממפרחה סמויה. מה זה משנה? העיקר היא עושה טוב לכולנו. מותק, אני לא יודע מה לגביך, אבל אני אוהב לדעת מי אני מתעורר בבוקר, ואני אומר לך שהבחורה הזו מסתירה משהו. אתה יודע מה מצוין, אתה חושב שהיא פרחה סמויה? תבוא איתנו יחד איתה למועדון של הפלקה, שם איזה ערב מזרחי, שם עם כל הצלילים, היא מסתירה משהו, הכל יצא. ממתי אתם הולכים לפלקה, אתה? לא יודעת, גילינו איזה משהו עממי באישיות שלנו, וגם החבר'ה פה החליטו שכבר הרבה זמן לא הייתה להם איזה פרחה. פרחה אמיתית, לא סמויה. יאללה, תביא גם את שני, אם לא אוגה, אולי יפלט לאיזה מעוול. בבקשה בג'ומבום, שני סווינגר, ממושב חפצי בילו ברמת הגולן. וואלה, זה אותי, חפצי בילו, יש מושב כזה? נראה שכן, זה מהמחשב של משרד הפנים. איזה רמת הגולן? רמת הגולן, נראה לי שבסדר גמור בג'ומבום. היא הביאה לי עוגיות, מה זה טעימות? תגיד לי פלוטו, מה התחפשת לפופאי? לא, אני שומר על היאכטה של הבן של נוחי דנקנר. הם נסעו לאיזה חופשה בטוסקנה. עושה חלטורות מהצד, אה פלוטו? לא, די בג'ומבום, אתה יודע שאני אוהב סירות. תגיד, ואיפה קונה היאכטה הזאת? במרינה בהרצליה, למה? אתה יודע להשיט אותה? כן, יש לי רישיון של סקיפר. בג'ומבום, למה הוא שואל אותי את השאלות האלה? הוא מלחיץ אותי. בוא, אתה בא לי טוב אתה. מה זה, לאן אתה לוקח אותו? הלך להוסיף קצת שוגר לדדי. תקרו אותו למרינה. תזכור, פלוטו, ברגע שאתה מגיע אליהם, אתה רץ אליי ואומר לי, מר דנקנר, היאכטה מוכנה להפלגה, אנחנו מעלים אותם ומפליקים. לא יודע, משפחת דנקנר האלה היו ממש נחמדים אליי, ואם יגלו שרימיתי... תגיד לי, אתה רוצה שנגיד לביג'ומבום שאתה מפר פקודה? בסדר, בסדר, תירגע, דדי. לא, דדי, נוחי דנקנר ג'וניור. עכשיו, לך לשם, תעשה בול מה שאמרתי לך. שני, מותק, תעשי לי טובה, בואי תוריד לי את האופניים למטה, תקשרי אותם, כי הם סתם תקועים לי בסלון. כן, אה? קצת הזוי שפתאום תקועים לך אופניים באמצע הסלון. קצת שני, פעם אחרונה שהשארתי את האופניים שלי קשורים מתחת לאיזה בית, גנבו לי אותם. כן, מותק, הם סתם תקועים לי פה עכשיו. אתה יודע למה האופניים האלה כל כך חשובים לי? לא. כי הם מכתבים לי את הגוף. יאללה, שישארו בסלון. יום יפה, אה? באות לפה הרבה? הלו, קפטן סטובינג, אולי תחפש את הלאב בוט שלך במקום אחר. מר דנקנר, היאכטה שלך מוכנה להפלגה.
תודה, פלוטו. היה נעים מאוד, בנות. מר דנקנר. ג'וניור. דדי דנקנר ג'וניור. אני מתנצלת על גסות הרוח מקודם. פשוט חשבנו שאתה עוד אחד מערבי חובלים הקרציות האלה שחושבים שהם איזה פלייבויז. אני דפנה. וזאת גלית ולימור. הם רוצות להצטרף אליי לשייט, לראות את השמש שוקעת מקרוב. מה, אפשר להתקרב לשמש? תעשו משלוש יוצא אחת, כי אני גבר של אישה אחת. משלוש יוצאת האחת, יש! סחטן עלייך, גלית. אני יותר בקטע של דפנה. אבל אני יצאתי משלוש. סלחי, את עם פלוטו. וואו, וואו, זה היה טוב. מה אמרת עכשיו? מה אמרתי? אמרת וואו וואו, זה היה טוב? אמרתי וואי, זה היה טוב. הייתי בטוח שאמרת עכשיו אומרת וואו וואו, זה היה טוב. ממי, אתה יודע מה חשבתי? מה? אולי בכל זאת נלך למועדון המזרחי הזה שאמרת? מה, לפלקה? כן, לא בדיוק הסטייל שלי, אבל אם זה כל כך חשוב לך, לא אכפת לי לזרום, שלא תחשוב שאני איזה חננה או משהו. רגע, ומה עם הסושי? סושי? למה לנו ללכת לסושי כשהסושי יכול לבוא אלינו? אוי, שכחתי את הארנק שלי באוטו. ממי, איפה הארנק שלך? ליד האופניים. מיקה! אהלן. היי. ג'קי זרקו. רקדנו בפלאקה את קזבלן. היי. וואו, לא עשיתי אותך בלי סטלוס ואורנחן ברקע. הלאה, כפרה על החוש שלו שלו. נעים מאוד, אני ג'קי זרקו. עומרי. נעים מאוד. ביי. רק לפני שאני מתחיל פה בשירת הברבור, הבדיקה קטנה. אין פה איזה קטע בינו לבינה. לא, תרגיש חופשי, אנחנו רק חברים טובים. אבל לפי ששאלת, זה מעיד על רגישות. מה זה רגישות? זה הכל בחיים. השאלה יפה מנשים. וואו. יואו, מדהימים, תודה. יומיים שאני כבר הולך למשתלות ומחפש לך את הפרחים. באמת? ברור. איזה חיוך, יאללה. איזה גאולת. אין, יש לך איזון כזה בין השפה לעין, שהיא מתכווצת לך ככה. שכי, די עם החיוך הזה, די, לא יכול יותר, אני לומץ פה. יואו, אתה יודע שאתה הראשון שאומר לי את זה, אפילו שאני תמיד חשבתי ככה, אבל אף אחד אף פעם לא אמר לי שום דבר. אפילו הם, שהם כבר מכירים אותי מלא מלא זמן, הם אף פעם לא אמרו לי אף מילה טובה על החיוך שלי. שרק אני תמיד אשים לב לפרטים הקטנים, אה? אז מה, רואים אותך היום בערב בפלאקה? האמת שגם ככה תכננו להגיע, אבל עכשיו שאני יודעת שיש שם מישהו ששם לב לפרטים הקטנים, אז... אתם גם תבואו לפלאקה? כל מי שהוא חבר קרוב של האישה היפה הזאת הוא חבר שלי גם. תמונה שלי. חבר'ה. ג'קי זרקו? אמרתי לכם שיש שם אחלה מוזיקה. פרחה סמויה? עזוב אותו, דלאלי, לא פרחה סמויה, הוא סתם מתבכיין. היא פרחה סמויה, דלאל, עליי. תביא אותה פעם אחת לפה, אין פרחה אחת בכל העיר הזו שאני לא מכיר. היא לא רוצה לבוא לפה, היא לא אוהבת יעני פיצה. איך אמרת קוראים לה? שני סווינגר. שני סווינגר זה שם שאני לא מכיר. עזוב אותך, דלאל, בחורה טובה מרמת הגולן. מה, היא אמרה רמת הגולן? לא, מה זה אומר? היום יש שלוש מילים שפרחות סמויות משתמשות בהן. איזה מילים? סוכר, שמפו ועוגה. לא, היא כבר לא אוכלות עוגה. עשוי שוק ההון ברמת הגולן. בוא, איך ידעתי? כל מי משתמש במילים האלו. אלה נתפסות אצלהם כמילים איכותיות. אלה היום הולכות רק על איכות. תכף תגיד לי גם שהשאירה אצלך אופניים בבית. מה אני אשאיר את האופניים? תבדוק טוב טוב את החשבון ויזה שלך, יא טמבל. אתה לא יודע שלא מכניסים הביתה בחורה שמשאירה אצלך אופניים? מאיפה אני מול לדעת את זה? נפלת על ממומנת, אצל אחד הם משאירות רולר בלייז, אצל אחד הם משאירות אופניים, משאירות חפצים בכל הארץ שתמיד יהיה להם לאן לחזור. זה לא יכול להיות, היא אמרה שהיא עושה קואוצ'ינג בג'ונסון וג'ונסון. תבדוק טוב טוב מי זה ג'ונסון ומי זה ג'ונסון. יש להם הרבה ג'ונסונים בכל הארץ. כל הסיבה שהיא מעובבת בשוק ההון זה בשביל למצוא עוד ג'ונסון ולדעת כמה כל ג'ונסון כזה מרוויח. כן, אבל לא מרוויח ברמות האלה. אתה רק ירש מקפצה בשבילה. דרכך היא תמצא את ג'ונסון הבא. איך אמרת שקוראים לה שני סווינגר? תביא אותה היום בלילה אחרי הפלאקה לפה, אני רוצה לראות אותה. יאו, רדי, איזה כניסה, הנה, תינה, כמה זה, יפה בנשים. יאו, רדי, איזה סמלה. וואי, נגר אותה בחבורה. סנה, גלי חבור, שבו כבר, שבו. חמוד יש לו, חמוד. גבר עליו. די, מחיה.
הזה, את גומרת אותי. בואו, שלוש, שלוש. כן. זה הפלקה, אחי. זה הפלקה. את משגעת, עם מבטך אני כל כך רוצה לדעת. היי, נורי. אני עדיין אומרת לך שזה לא טועה לגביה. שמענו עלייך. היי, מוטה. היי. סורי שאיחרתי. חבל שלא לקחתי את האופניים, אה? די כבר עם האופניים האלה, מה יש לי עם האופניים האלה? זה מין סוג של אנטי. אז מה, מה אתם שותים, כפרות? מה שאתה מזמין, זרקו. כן, תרגיש בבית, ג'קי. אני יודעת על החבר'ה האלה שנכניס להם משהו כזה, ילדותי חמוד כזה. הופה, תראו מי דפק כניסה. היי, עניינים. מנון, תכירו, עומרי, מה יש מן, מיקה, נאור. תכיר זה ג'קי? דדי דנקנר ג'וניור. נעים מאוד. מה, לקחת אותם לסיבוב ביאכטה, מר דנקנר? דדי הוא הבן של נוחי דנקנר. אהלן, אני דפנה. נעים מאוד, לימור. אני גלית. איפה אתם, בנות? מרמת הגולן. ועכשיו, גבירותיי ורבותיי, קבלו במחיאות כפיים סוערות את זמר הבית שלנו, מושי קפיה! יואו, איך אני חולה על מושי קפיה! על השני, בוא נעמוד על השולחנות לרקוד קצת, ככה נעשה שמח. נראה לך, אתה לא מתחברת למוזיקה הזאת. יאללה, בואי, נו, שני, נו! שני! לחיים? עזבי אותך לדנקנר. לג'וניור! דפנה, נכון? דפנה, את יודעת שגם שני פה מרמת הגולן. באמת? מאיזה מושב את? כרמי בילו, ואת? עין הגחלילית. בוא נעלה על השולחן לדפוק איזה ריקוד. די, דדי, אני לא אוהבת את המוזיקה הזאת, נו. תגיד, איך לא אמרת לי? מה? שדדי הוא בן של נוחי דנקנר. מה אחלה? בואנה, וייסמן, תראה איך הן טורפות אותנו במבט. אחריך. גילו עולם, החבר'ה. עכשיו תזכור, תהיה תנרה וקשוח, אה? עזוב אותך, נדע בדיוק איך להתעסק עם פרחות. היי, בנות, רוצות להצטרף אלינו לשולחן? כפרה, אתה ממש לא הטעם שלנו. מהר על השולחן, קוסם עמק, מהר! כפרה, איזה קשיחות. רק רוע, רק ברוע. אז מה, ג'קי? מיקה אומר אותי שיש לך אתר עם הורים חזק מאוד באינטרנט. jackyblackjack.com זה אתר מורים הכי מצליח באירופה. חשבתי שאתה נראה לי מוכר, אתה מו גרין הישראלי? ג'קי זרקו, כפר, אנחנו אנשים קטנים, פשוטים, לא אוהבים מילים גדולות. איפה את מכירה אותו? יש לו זיכיון לחצי מהבתי קזינו שיפתחו באילת. קראתי עליך כתבה בעולם האישה. לא בשיער, כוס אמן. די מנת, שרלוק. בראבו, מושי! תודה רבה. את השיר הבא אני רוצה להקדיש באהבה מג'קי זרקו לבחורה עם החיוך הכי יפה במזרח התיכון, למיקה. בואו ניתן להם את מחיאות כפיים. בבקשה. כבר אנחנו הולכים לפיצה של דלל. הדלל יכול לעבוד טוב עכשיו. איך פיצה תבוא לי טוב לסטלה? דדי, אבל הבטחת לקחת אותי לברסרי. כן, אני יודעת שהברסרי נשמע הרבה יותר טוב. לא, אנחנו הולכים לדלל. טוב, כפרה, מה אתה אומר? דלל או ברסרי? ברסרי, ברסרי. דלל סתם יאכל את הראש. מצוין, יש לנו את קרפצ'ו הכי טוב בארץ. כפרה, מה זה קרפצ'ו? זה בשר שמנסה להיות בשר. נאור,
אז אנחנו לברסרי, זה לא כזה ביג דיל, אל תעשה סצנה. אל תעשה סצנה? אני לילה שלם מנסה להנדס את זה, שניקח אותה לדלל, והוא יגיד לי מי באמת, בסוף אתם סוחבים אותם לברסרי. בסוף הוא גם יצא חשבון של 3,200 שקל שם. לא יאומן כמה ארסי יותר לאוכלו. איזה מזל שהג'קי הזה הזמין אותנו אחרת, זאת הייתה יכולה להיות מה זה פדיחה. כן, במיוחד שאף אחד מכם, כולל דדי דנקנר ג'וניור, לא יתווכח אפילו לשים את הטיפ. איזה בושה אתם עושים לי. כן, שני, קיבלת הודעה שלי? כן, ארוחת ערב אצלי היום בשבע. אמא שלי החליטה לעשות את המתכון הסודי של הגונדי של יהודי אספהאן. לא יודע, פשוט כל כך נהננו אתמול בברסרי שבא לי לפנק עוד. אז ניפגש בשבע. ביי. גונדי של יהודי אספהאן? כן, ותרשמו לכם, אתם גם מוזמנים. אני יכולה להביא את ג'קי? בטח, אתה גם יכול להביא את דפנה. ותתלבשו יפה, כי יש לנו אורח חשוב מאוד היום בערב. איזה ריחות, נראה לי יצא לי גונדי סוף הדרך. איזה בחורה הוא הכירה פעם, כפרה עליי. יאללה חבר'ה, בואו לאכול לפני שיתקרב. איזה ריחות מדהימים. טוב חבר'ה, אנחנו רק מחכים לאורח חשוב נוסף שצריך להגיע. איזה אורח? או, נראה לי שהוא הגיע. כן! בוא דלה, בוא תיכנס, אני רוצה שתכיר את שני. נעים מאוד. וזו דפנה, סליחה, דפנה. תכיר דלה, זה ג'קי. אתם מכירים? נאור, תעשה לי טובה, תיקח את האופניים לכיוון החלון. למה שמת אותם באמצע הסלון? שישארו שם בינתיים, בואו נתמקד בגונדי. חיים. מיקה? חיים. חנה, ושתדעי לך שהגונדי יצא פשוט מדהים. באמת, הכי טוב שאכלתי. תודה. לא רע בשביל פעם ראשונה. מצוין. אולי הייתי צריכה להוסיף עוד קצת קורקום. לא, יצא מצוין. גם הפלודה יצא סוף הדרך. תודה, חמודי, תודה. איך דלה, היה לך טעים? אני חייב להניח שאתה יכול אצלו פעם פיצה. כן, באיזו הזדמנות, בכיף. פשוט בתקופה האחרונה החלטתי שאני לא כל כך אוכלת בצקים. אבל אכלתי אצלו איזה סלייס לפני איזה שנה בערך, אני חושבת. טוב, אז עכשיו שאנחנו פה כולנו אוכלים, נאור תגיד, למה כינסת אותנו ככה כולנו מסביב לשולחן, עם החליפה של דלל, אתה רוצה להגיד משהו? סאקו, אני רוצה שככה נתגבש ככה טוב, לא משהו... אתה לא רוצה להציע למישהי משהו? כולה גונדי מיספל עם הבוי, תמשיך לאכול. מלא. טוב, אז אני רוצה לספר משהו, אני יכולה? כן. ג'קי ואני נוסעים אחותיים לקפריסין, ג'קי לוקח אותי סוף שבוע במלון של הקזינו שלו. ניקה! איי, כפר על העניין שלך דעת, מביכה אותי, די. ג'וניור, אולי ניקח את היאכטה שלך ונפליג מחר גם לקפריסין. מה אתה אומר? איזה יאכטה? כשחשבתי אולי נקפוץ אל היאכטה, נעביר את הערב ביחד, ובבוקר נפליג לקפריסין. מעולה, אז נעבור בדירה שלי, ניקח איזו מזוודה קטנה, אה? יאללה, אז בוא. גברת ציון, אני רוצה להגיד לך תודה על ארוחת ערב פשוט נפלאה. קשה, קשה. בואי, יש לך התחרפנת? תודה רבה. ביי לכם. ביי, ביי, ביי. האמת היא שגם אני ממש צריכה ללכת. כל כך מהר אמרת? מה? כן, אבל אמרתי לך, יש לי את הקואוצ'ינג מחר בבוקר ואני לא רוצה לאחר כמו פעם קודמת. יש לך מה? קואוצ'ינג. טוב. חנה... בסדר, תודה מאוד. שבת מתוקה, תבואי. מאוד טעים, תודה רבה. ביי, ביי. ביי, ביי. טוב, נראה לי שגם אני אזוז, ניקה. מה, אתה כבר רוצה לגרום להתגעגע אליך? לא, פשוט קראתי עם החבר'ה לשחק קלפים. אה, קלפים? מה אתם משחקים? פוקר. פוקר? כן. יאללה, תודה רבה. ביי. תודה רבה לך, ארוחת ערב נפלאה, תודה רבה. תודה רבה. ביי, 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 כן, תודה. זה חיים ופוקר. אל תגיד לי שאתה לא מכיר אותה. איך אמרת שקוראים לה? שני סווינגר מרמת הגולן. שונטל סוויסה מעכו, זה לא פרחה סמויה. זו כל הצמרת של תל אביב רכבו עליה. מה? אז בשביל זה האופניים. המצב שלך לא כל כך סוער ומקסים, מיקה. הוא נשוי, מיקה, הוא נשוי. מה? הוא כל מוצא שבת אצלי עם האישה והילדים. מה עם דפנה של דודי? היא שחקנית חדשה בתל אביב, היא עוד לא מוכרת.
דבר איתי פלוטו. היא עולה על מונית בג'ומבום, ונראה לי שהיא נוסעת לכיוון דרום תל אביב. תשאר על הזנב שלה, אני כבר מגיע. נאור! מה אתה הולך? לבדוק לאן להחזיר את האופניים. האמת, חרה של גונדי. פלוטו. ג'ומבום, איך הבלת אותי? איפה היא? נכנסה לבניין, קומת קרקע. אני אקח את זה מכאן אחרי. מצוין, גם דייבי ביקש ממני לבדוק את הדפנה הזאת מעין הגחלילית. תבדוק, תבדוק, מותק. לארוחת ערב. דלל, החמר הזה, שמורת הפרצוף שלו, אני חשבתי שאני מתה. וואי וואי, והוא זיהה אותך שונטה? לא, אז זהו, אז אני בהתחלה חשבתי שכן, אבל המניאק לא קלט, הוא לא קלט, אבל עזבו אתכן, כפרות, מה מחר אנחנו הולכות לעשות? מי דאגה לכן? מחר כולנו הולכות לקניון שבעת הכוחות. לא הבנתם, לא ממש לשונטל ביד. ממש לשונטל ביד. אביזה שלו! כמה תמונות איתו בעיתונית, ואחותך עוברת לבן של גיא דמאן. רק, אמרת בן של תשובה. כן, אבל כפרה עלייך, הבן של תשובה משתזף רק בווילה בארסוף. הבן של גיא דמאן משתזף בווילה ליד. עכשיו כפרה עליו הרוסי נוסע למוסקבה, אחותך לוקחת את הג'יפ ועוברת לתשובה, לאט לאט. כפרה עלייך, איך את יודעת להתקדם? מי מפני גם אחרי לקפריסין, מי? מה קורה? דור שוגר, מדברים עלינו. בואנה, איזה בן חנן, יש לו משחק אותו יעני את מירד. גל יצאים לנו מזרחי שנרקוצץ ותרפי לכנף להביא לנו שש לאפה. תביא לי את העוגה, מה שבא לי מטור. וואי! עוגה, לגוגה, כפרה עלייך, שכחת שאורנים על פחור? שונטל סוויסה באהבה מנאור. נון בית המשטרה בדרך כפרה. בנות! בנות! קומו! קומו! אנחנו אורזן! בנות! איך אנחנו לפעמים שונאים את מי שאנחנו? מכירים את אלה שבאמצע החיים פתאום מחליטים שונות את השם? יש פה מישהו שפעם שינה את השם? לי ולאמא שלי הייתה עוזרת בית שנים שקראו לה ציונה, יום אחד היא החליטה לשנות את השם פתאום לצליל. 25 שנה היינו רגילים לציונה מהזור, פתאום היא שינתה לנו את הצליל. ציונה, אני עושה קפה, את רוצה? אמרתי לך נאור, שיניתי לצליל. סליחה, צליל. אין דבר שאנשים ששנים את השם יותר שונאים ממישהו שקורא להם בשם הקודם שלהם. ציונה, תבואי לי אחר כך? אמרתי לכם 1,000 פעם שיניתי את השם לצליל. היינו רגילים לציונה. תגידי, ציונה, איפה שמת החולצה הירוקה שלי? אמרתי לך נאור, שיניתי את השם לצליל. לא מספיק יש לי צלות בחיים, אני עוד צריכה לזכור לקרוא לצליל. עד שיום אחד אני וחברים שאנחנו ברחוב פתאום ראינו אותה בתמימות, אמרתי לה, היי, ציונה! צליל קסומו, צליל, בפעם האלף קוראים לי צליל! לא מותק שלי, קוראים לך ציונה, וכל החיים תישארי ציונה, וככה באי לי קול לך, ציונה! צליל עלק!
התשובה של הפרחה הסמויה זה פרק שאני אישית מאוד אוהב, כי הוא מבוסס על פרק מקורי, כי הסדרה הזאת הייתה אמורה עוד לעלות ב-2003. והיה קטע שדי הרבה מכירים אותו על סממית ביטן, שהוא היה אמור להיות פרק בסדרה שהייתה אמורה לעלות אז. אז מה סממית? מה? את לומדת בדיוק, לא הבנתי. אני לומד משפטים שנה ב', אבל זה לא כך מעניין אותי. האמת היא שמה שמעניין אותי זה פיזיקת המרחב. פיזיקת המרחב? מה את אומרת? תחשוב על זה, כמה אנחנו כל כך קטנים. אני הייתי בהרצאה של סטיבן הוקינג בקיימברידג'. רוצה להזמין משהו? אני אזמין איזה עוגה. ואז החלטתי בעונה השנייה לעשות פרק מחווה להפרחה הסמויה, כי הפרחות החדשות הסמויות הן הרבה יותר קשות לפענוח מנפילות בעוגה, סוכר ושמפו. היום הם משתמשות במילים יותר מתוחכמות. הפרחה סמויה? עזוב אותו, דלאלי, לא הפרחה סמויה, הוא סתם מתבכיין. הפרחה סמויה, דלאלי. תביא אותה פעם אחת לפה, אין פרחה אחת בכל העיר הזו שאני לא מכיר. ענת מגן שבו נבחרה אחרי שבאמת ראינו את כל האודישנים ואת כל השחקניות, ואף אחד לא ידע לעשות את זה כמו שרציתי. נעלתי נגזת, איזה פעם, האור ציון הזה. יש בה משהו קצת פרחי, מקורי, מהתקופה עוד של הדמויות שהיא הייתה עושה. נבחרה לתפקיד. בפרק כזה, האתגר הכי גדול היה להכשיר את דלאל בשתי סצנות עיקריות. זו הסצנה שדלאל מגיע אליי בפעם הראשונה הביתה שלי. רק בסצנה, במקור, הוא היה אמור לדבר שם. אבל מי שמכיר את דלאל יודע שאם אתה נותן לו לדבר, אתה לא יודע איך זה ייגמר. קודם כל, תראה לי מה זה. תראה לי לספר לך. וייסמן זה אני יודע מי זה. נאור זה אתה. שני מי זה? זה היא? שני זה הבחורה שאני יוצא איתה. עוד פעם דלאל בלי אלף, קוסם אמא שלך, ומי שכתב את זה, תחפש מי ש... לא מבין, למה דלאל בלי אלף? אז החלטתי שהוא ישתוק. בוא דלאל, בוא תיכנס, אני רוצה שתכיר את שני. נעים מאוד. איך דלאל, היה לך טעים? אבל אכלתי אצלו איזה סלייס לפני איזה שנה בערך, אני חושבת. האתגר היותר קשה היה להכשיר אותו להגיד את המשפט, תבדוק טוב מי זה ג'ונסון ומי זה ג'ונסון, אלה יש להם ג'ונסוני בכל הארץ. תבדוק טוב מי זה ג'ונסון ומי זה ג'ונסון. תבדוק טוב זה לא עובד. זה המשפט. תבדוק טוב טוב מי זה. זה משפט שהוא אכל לי את הראש אליו בצורה דלאלית אופיינית. תבדוק טוב טוב מי זה ג'ונסון ומי זה ג'ונסון, אלה... יש להם ג'ונסונים בכל הארץ, זה הרבה יותר טוב. אין בעיה. ואז, תוך כדי שהוא משלט את השפה שלו, זה נראה מאוד אמיתי, זה נראה מין בובליל אותנטי שלנו. דלאל הוא למעשה הבובליל שלנו. זה לא יכול להיות, היא אמרה שהיא עושה קואוצ'ינג בג'ונסון וג'ונסון. תבדוק טוב טוב מי זה ג'ונסון ומי זה ג'ונסון. יש להם הרבה ג'ונסונים בכל הארץ. כל הסיבה שהיא מעובבת בשוק ההון זה בשביל למצוא עוד ג'ונסון ולדעת כמה כל ג'ונסון כזה מרוויח. איך אמרת שקוראים לה? שני סווינגר מרמת הגולן. שונטל סוויסה מאקו, זה לא פרחה סמויה, זו כל הצמרת של תל אביב רכבו עליה. טוב, נו.